ועכשיו נמצאות איתנו שתי ילדות, חני ורבקה, נכון? חג שמח לכם. חג שמח. חג שמח. בואו תספרו לנו כמה אתם אוהבות ושמחות להגיע לכאן לכותל היום. אני אוהבת לבוא לכותל כדי להתפלל שיבוא המשיח. זה מאוד כיף, אנחנו לא גרים פה, אז באנו לפה לסוכות כדי להתפלל בכותל. איפה אתם גרות? צפת. צפת, ומה כבר הספקתם לעשות בחול המועד, בחופש? הספקנו לעשות מלא דברים, גם הלכנו לכל מיני מקומות. הסתובבנו, עשינו טיולים, עשינו קניות. ויש משהו שאתם רוצות לאחל לעם ישראל לקראת השנה החדשה? שיבוא משיח עכשיו. שיבוא משיח עכשיו. אז אנחנו מצטרפים גם לתקווה הזאת.